שלום וברכה מוריי ורבותיי, ראש חודש אייר, אנחנו בעיצומו של ראש חודש ואייר, כפי שאמרנו עם עזרא שתיבות, אני השם רופאיך. מה הפסוק הזה אומר? זה חודש מסוגל לרפואה, חודש שבו מדהים לעבור את כל הטיפולים הרפואיים ובהצלחה מרבית, אבל יש כאן משהו נוסף, אומר לך אלוקים, אני השם רופאיך. אל תסמוך באמת על הרופאים למרות שאני אומר לך ללכת לרופאים. אל תסמוך באמת על המומחים למרות שאני מצווה עליך ללכת למומחים. תזכור שאחרי הכל אני נמצא. דבר איתי, ישר איתי את הקו ותראה איך תגיע לך הישועה הגדולה. כל הכוחות שלנו, כל ההצלחות שלנו, תלויות אך ורק בריבונו של עולם. ביום חמישי הקרוב, יש לנו את יום העצמאות. ביום הזה כולנו משתדלים להודות הקדוש ברוך הוא על הדברים הטובים שעשה לנו, אבל ביום הזה אנחנו גם זוכרים, לא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אלא הקדוש ברוך הוא זה שעמד אחרי חיילנו הגיבורים, אחרי מנהיגנו הדגולים, ויחד הוביל אותנו להצלחה הגדולה הזו. ביום חמישי, נוהגים רבים מעם ישראל להתאחד יחד, לחזק את המילים, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. לחזק את העצמאות האמיתית של כל אחד מאיתנו, שזו העצמאות התורנית, שנותנת לנו להיות חופשיים ממידות רעות, מתאהבות, ולקבל את ההחלטות הנבונות ביותר. בכל מקום בארץ ישנו יום שכולו תורה, זה יום חופש מהעבודה, ולכולם יש זמן חוץ מאשר לנפנף על המנגל, גם לשבת וללמוד תורה. ביום הזה גם אנחנו בעזרת השם, נהיה ברחבי הארץ בשיעורים, בדרשות, ואני מאמין שיצורף לכם כאן לסרטון הזה, המקומות והזמנים בהם נהיה בכל רחבי הארץ. נשמח מאוד לראות אתכם איתנו ויחד להתחזק, יחד לפתח את העצמאות האמיתית שלנו ויחד לראות את עם ישראל פרה ורבה יותר, גדול יותר, מוצלח יותר ומדהים יותר, ויחד נזכה לגאולה השלמה והאמיתית במהרה בימינו אמן. ברוכים תהיו.